אז פרשת יתרו, רגע, רגע, ומתן תורה. שואל, רגע, שואלים כולם, מה קיבלנו בהר סיני? מה קיבלנו בהר סיני? רגע. וישם נתן לנו את התורה. בדיוק. זה הגננות הצליחו להכנס לנו טוב מאוד. אבל השם נתן לנו. אומר הרבה שלה, השם נתן, אבל לקבל זה תלוי כל אחד לפי איך שהוא מקבל. זה לא חג קבלת התורה, אלא חג מתן תורה. התורה ניתנה, ועכשיו כל אחד מקבל לפי מדרגתו, כוחו, עבודתו, רצונו, שוקתו. אז מה קיבלנו בהר סיני? מה קיבלנו? פוטנציאל קיבלנו עשרת הדיברות. בפשטות עשרת הדיברות. לא קיבלנו תורה. השם נתן לנו את התורה, הגננות לא דייקו. כי הוא נתן לנו את עשרת הדיברות. אבל מה עוד הוא נתן לנו? נתן לנו משהו מאוד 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 חשוב שהרב החלבן, כשהוא קראתי והוא דרכו גיליתי את זה, אמרתי, וואו, איזה סוד, למה אנחנו לא ידענו את זה כל הזמן? באמת הוא נתן לנו אחדות שלא הייתה כל הזמן. נכון, אם אני לא אזכור, אז תזכירי לי את זה להתייחס לזה. הוא נתן לנו אחדות. כאיש אחד. ויחן, כאיש אחד ולב אחד. כן, אז הייתה גם אחדות, שזה באמת דבר גדול מאוד מאוד. ובואו נראה מה קיבלנו. יש לחלק? כן. בואו נראה מה קיבלנו. בוקר טוב. הנה. ציפי. בוקר טוב. אז בואו נראה מה אומר הרב החלבן, מה קיבלנו במתן תורה. תשמעו לצאת, שבאתם במזג אוויר כזה ויצאתם מהפוך והגעתם לפה? הילדים זאת הייתה ממש על כל הכבוד. לא הייתי מתקשרת, הייתי עדיין ישנה. אולי. הלכתי לישון בשניים אחרי שלך. אוי, מה את אומרת? עשיתי קציצות ולמדתי קצת. אשת חיל. טוב, התורה אור אינסוף המאיר לעולמות. זה ה... כותרת. אז מה קיבלנו? המשמעות הפנימית של מתן תורה. פרשת יתרו, מתן תורה, נקודת השיא העליונה של ההתגלות האלוקית. אנוכי ולא יהיה, מפי הגבורה שמענו. זו הייתה הזדמנות יחידה של עם שלם לראות מעבר. לראות מעבר למסכים מה עומד מאחורי הכל. זה השיא, נקודת השיא העליונה של ההתגאות האלוקית. כל ישראל כאיש אחד שמעו את דבר השם. בשאלה מהי המשמעות העמוקה של מתן תורה, רגילים לנו לחשוב שבמתן תורה קיבלנו את התורה, כן, כמו הגננות. וזה העניין הגדול של מעמד זה. ואולם, כפי שידוע, לא כל התורה נמסרה למשה בסיני. כל כללי ופרטיה של התורה נמסרו פרשיות פרשיות במשך כל 40 שנות המדבר. במתן תורה נאמרו רק 10 הדיברות. ויתר התורה נמסרה בהמשך. עד שלמשל דברים, ממש דברים למה? בשבוע האחרון של משה. וכל ה... וכל ארבעת החומשים האחרים, המשכן, הכל, תכתבו. אבל הכל יש בעשרת הדיברות. ככה יש אמירה כזאת. כן, כן, בכללים. הכל נמצא בעשרת הדיברות. כן, בכללים, אבל הפרטים עצמם נמסרו, נלמדו במשך 40 שנה. אם כן, מה העניין מתן תורה? שאלה זו שאלו שלושה מגדולי ישראל, הרמח"ל, רבי נחמן מברסלב, והאדמו"ר הזקן מחב"ד, ושלושתם השיבו את אותה תשובה. פילי פלאים. זה לא שם מנהל. אז מסתכלו באינטרנט וראו אחד. אז התורה והעולמות נשמה וגוף. התורה היא נשמה כל העולמות. קיימת הגבלה בין התורה ובין העולמות באופן
שכל רובד בתורה מראה רובד אחר במציאות. טוב, אז מה אנחנו שומעים כאן? אנחנו רגילים בחיים שלנו לחיות את העולם. זה העולם הממשי. זה העולם האמיתי. נכון? הבתים, והתחלון, הבתים והעצים והשדות והשמיים והארץ, זה העולם. יש גם עולם שם למעלה, נכון, אבל בימינו זה העולם. אבל באמת, באמת, זה ממש לא כך. כי בעצם הכל מתרחש למעלה. ומה שקורה כאן, בעולם שלנו, זה רק איזושהי השתקפות רחוקה ונמוכה של מה שקורה למעלה. זה בעצם כמו, הנה, אתם רואים אותי, אז מה אתם רואים? אתם רואים את הלבושים שלי, נכון? מקסימום מתחת ללבושים יש את הגוף שלי, אבל זה עדיין, לא, בוקר טוב, זה עדיין לא אני. מי זו אני ומי זה אתם? משהו שבלתי ניתן להשגה, בלתי ניתן לראייה, אבל ברור שיש משהו פנימי שזהו אני. כי אני זה לא הבגדים שלי וזה לא הגוף שלי, זה משהו פנימי שהוא מחיה את הכל. נכון? נכון? אני גוף ויש עליי בגדים, אבל מה העיקר שבי? לא המחשבות שלי אפילו ולא הרגשות שלי ולא המעשים שלי, משהו פנימי שאין לנו השגה בשבוע העיקר. כך זה גם העולם. יש אור פנימי כמו הנשמה, הוא נמצא למעלה, והעולם הוא כמו הגוף שלו, כמו הלבושים שלו. אז מה זה אומר? זה אומר שבעצם העיקר ומה שמפעיל את הכל ולמה שהכל מותאם, זה לאור הגדול שנמצא שם. והכל, כמו שהגוף משרת את הנשמה הזאת הפנימית, והגוף בנוי לפי הנשמה על מנת שהיא תוכל לבוא לידי ביטוי, אז יש לנו פה כדי שנבטא את המחשבות שלנו, והמחשבות שלנו הם משהו יותר פנימי מהדיבורים, אבל הם עדיין לא הנשמה, אבל הם מבטאות הנשמה. לא נברא לנו שום דבר שלא משרת את המהות הפנימית שלנו, שבאה לבטא את המהות הפנימית. זאת אומרת, אין פנטוש. לא, אין לי, אולי נבקש, רבקה טוש, בבקשה. אז, יש? אז כמו שהגוף שלנו בנוי, מותאם, כדי שיוכל לבטא את הנשמה, שמתבטאת במעשים, ברגשות, במחשבות, ברצונות, כך בעצם העולם מותאם לאור האלוקי שהוא מחיה את העולם. אז בעצם יש אור אלוקי וכל העולם הוא ביטוי, הוא ביטוי של האור הפנימי, האור האלוקי. עכשיו זה מאוד חשוב. למה? כי מה כתוב? איך הקדוש ברוך הוא ברא את העולם? בעשרה מאמרות, ולפני שהוא ברא את העולם, תסתכל בתורה, הוא ברא את העולם. מה זה התורה? זה תוכנית של העולם. זה לא רק התוכנית של, זה תוכנית של העולם, אבל זה לא רק התוכנית של העולם, זה רצון השם. זאת אומרת, יש אור, גם אנחנו, יש אדם, ומה הדבר הכי מהותי והכי נשגב והכי פנימי והכי מבטא את האדם? הרצון שלו. אז ככה יש כביכול הקדוש ברוך הוא, האור שלו, ואז מה מבטא אותו? הרצון. הרצון שלו, מה הרצון שלו? תורה. זה התורה. אז בעצם הקדוש ברוך הוא הסתכל ברצון שלו, ולפי זה הוא ברא את העולם. זה לא רק התורה נתפסת כאילו היה כאן עולם, ואז הקדוש ברוך הוא הביא לעולם תורה כדי שאנשים ידעו איך להתנהג. אז לכאורה מי קדם למה? קודם העולם, אחר כך התורה. אבל חז"ל, לא, אבל חז"ל אומרים
שהקדוש ברוך הוא הסתכל בתורה, הוא ברא את העולם. זאת אומרת, הסתכל ברצון מה אני רוצה, ולפי זה ברא את העולם. למה זה חשוב כל העמדה הזאת? להבין שבעצם, כל מה שנמצא בעולם, מטרתו ועניינו, זה להביע את רצון השם. ויש מלא דברים בעולם שהם לא מתחברים לזה. יפה. למשל, למה את מתכוונת? כל השחיתות, כל העוני, כל האדם. כי תסתכלי איזה בריאה, לפני שהאדם הגיע לכוח שלו, איזה בריאה נהדרת. כל כך הרבה פרטים אפילו שנראים לא הכרחיים. תסתכלי אלה רק על הים ועל הדגים והעולם המופלא שיש שם. מה הקשר שלו? אבל הקדוש ברוך הוא נותן את הכל בשפע. אם אני כבר בורא ים, אני בורא אותם יפה, עם צבעים, עם חיות, כל דבר בשפע. ואז הוא הכניס, כן, זאת הייתה התוכנית, להכניס את האדם פנימה ולתת לו בחירה חופשית, ועד שהוא יבין בעצם, עד שהוא יבין ויגלם בעצמו מה בעצם העולם הזה צריך ורוצה ומה מטרת העולם. אז כל עוד הוא לא מגלה את זה, אז הוא באמת מרע. הוא מרגיש שהוא השליט, יכול לעשות מה שהוא רוצה, הוא במרכז, הוא דוחק את רגלי הקדוש ברוך הוא, אין תוכנית, אין מגמה, אני במרכז, אז כל הרוע שנמצא בעולם זה משום שהאדם שם את עצמו במרכז. אבל אם נלך לפי התוכנית, התוכנית היא שאנחנו נראה ממי אנחנו מקבלים חיות, שנרגיש את זה, ואז כשנרגיש שהכל הוא בעצם ביטוי של האור, ואנחנו נרצה לקבל כמה שיותר את האור, אנחנו נהיה במקום, אנחנו נהיה רגועים, לא יחסר לנו דבר, כי אנחנו בעצם נהיה מחוברים למי שאמר והיה העולם, מי שנותן פה את הכוח. עכשיו בואו נראה, נמשיך הלאה עם הרב החדבן. התורה היא נשמת כל העולמות, אז עכשיו זה ככה, כשהתורה היא, כמו שלנו בגוף יש נשמה, אז ככה התורה היא נשמת כל העולמות. קיימת הקבלה בין התורה ובין העולמות, באופן שכל רובד בתורה מחיה רובד אחר במציאות. התורה, ועכשיו הוא מדבר באופן ספציפי על הרבדים שהוא מדבר עליהם עכשיו. התורה לא עשויה רבדים רבדים. פשט, רמז, דרש וסוד. מה זה הרבדים האלה? הרבדים האלה, אז יש לנו פסוק, למשל, אנחנו יכולים להבין את הפשט שלו. אבל יש לו, הוא בא להאיר לנו, הרי זה אור של השם, הוא בא להאיר לנו הבנות מאוד מאוד גדולות, לא רק ברמת הפשט. ברמת הרמז, הדרש והסוד. הנה למשל, כל הלימוד שלנו של הרב החלבן. אנחנו לומדים דברים שלמדנו כל השנים ברמה מסוימת, נכון? ולמשל, שאת בריאת העולם ועשר המכות ועשר הדיברות, למדנו. פתאום בא הרב החלבן, עושה קשר בין כל הדברים, הראה לנו את העומק, את התוכנית הכוללת, איך שעשרת, עשרה מאמרות קשורים לעשרת המכות, קשורים לעשרת הדיברות, את הנצחות שלמדנו. מביא לנו עומק, ואז ההסתכלות אחרת, ואנחנו רואים את החיבור הגדול. כך בעצם גם כל מעשה ומעשה שבעולם, יש לו רובדים, רובדים על גבי רובדים. למשל, ניקח מעשה, אז אפשר למשל להסביר, בואו נראה, הנה, את היבחרות טראמפ לארצות הברית. אני ממש רואה את זה. נו, אז אפשר להסביר שלאמריקן, כבר דיברנו על זה, שלאמריקן נמאס מכל המשקשת, והם החליטו לקחת מישהו כזה, פשוט, סליחה שאני אומרת, אולי אני חוטאת בלשוני, אבל זה ממש מזכיר לי את מגילת אסתר. מלך בלתי צפוי. ממש. אני לא רוצה להמשיך. שבת שלו יהודיה. שבת שלו יהודיה. זה פשוט מגילת אסתר של ימינו, באופן הקבלות בלתי רגילות. אז וכל התרבות הזו פתאום, מהאישה שלו וכל זה, לא יאומן פשוט לאן זה הולך, זה הולך ואיך זה מקביל. אבל אפשר היה להסביר שהוא נבחר בגלל שארצות הברית רצתה משהו אחר. זה הסבר אחד עכשיו. אבל בעומק, אם היה לנו היום מישהו יכול לכתוב מגילת אסתר של היום,
היינו יכולים בוודאי לראות איזה מהלכים יש פה שאנחנו עוד לא יודעים מה צפוי לנו. איך הקדש ברוך הוא הכניס וסידר שבדיוק הבת שלו תתגייר ובדיוק היא תתחתן עם יהודי. התגיירה הבנתי לפני שהיא הכירה אותו. לא. אחרי? טוב, לא משנה. אבל לא בכי. אבל אורתודוקסי שזה די... נדיר. כן, לגמרי. אז... לא יאומן כל הסיפור הזה, כן? לא יאומן. וזה לא משהו מקומי, זה משהו חלק מתוכנית. חלק מתוכנית. אז אנחנו... זה בחילו רעדה, אני מסתכלת על המהלך הזה. כן, זה ממש. כאילו, כל כך שברירי. לגמרי, לגמרי, אבל אי אפשר שלא להתפעל. כן, אי אפשר. כן, אפילו כל הפרשנים היו בהלם, לא... כן, אי אפשר. זה משהו בלתי צפוי. אי אפשר. אז מה אני רוצה להגיד? שכמו שהתורה עשויה רבדים רבדים, אז גם העולם עכשיו, גם לעולם יש רבדים רבדים. כל אלו, כל העולם וכל המעשים וכל האירועים שקורים הם כלבושים המגלים את אור התורה בכל רובדי המציאות. באמצעות התורה, אור אין סוף ברוך הוא חודר וחורז את כל העולמות בפנימיותם, מהעולם העליון ועד העולם התחתון. הוא מתגלה בכל עולם ועולם בתורה מקבילה אל אותו עולם. הדברים לא ברורים גם לי, אבל הרעיון הוא שבאמת התורה מאירה וחודרת לכל העולמות. זה מזכיר לי כאילו הגבלה לנסות לסבר את האוזן קצת, שאומרים שהכל נובע מבית המקדש. ואומרים שכל צמח וצמח בכל מקום שהוא בעולם יש לו שורש בארץ ישראל. אז זה יכול להגיד, לסבר את האוזן קצת את ה... בדיוק. זאת אומרת שכל דבר יש שורש, אז השורש הוא נמצא בתורה, כמו לאנשים. כל אחד יש אות בתורה. עכשיו, מה כל הסיפור הזה? כל אחד יש שורש לכל... כי אין דבר שנברא ללא תכלית. כי הכל אחד. בדיוק. אז מה פירוש? אין דבר כזה. הטוש הזה חשבו עליו כי יש לו תכלית. יש לו, לא סתם פתאום נהיה. יש לו תכלית, יש לו תפקיד. גם העולם יש לו תפקיד על כל המורכבות שלו, לכל דורותיו, על כל פרטיו. מה התוכנית? גילוי הקדוש ברוך הוא. יש פה אור מוסתר. אז בואו נתחיל איתנו. כמו שאנחנו, מה המטרה שלנו בעולם? של כל אדם? לגלות קודם כל את עצמנו. לגלות את עצמנו. מי אנחנו? איזה כוחות יש לנו? להביא אותם מדי ביטוי. כמובן שמה הכוח הכי פנימי, הכי משמעותי שיש לנו, זה הכוח, האפשרות להתחבר אל הקדוש ברוך הוא. זה הכוח הכי מהותי שיש לנו. שאר הדברים הם נובעים מזה, או הם שוליים לזה. הכוח המרכזי של בן אדם זה שהוא מצליח להתחבר אל מה שמעבר, הגשר את הלוחיות. זאת המטרה של היחיד, וזאת המטרה של כל העולם שנמצא בהעלם. תגלו אותי. כאילו הקדוש ברוך הוא אומר, נו, בראתי אתכם, עכשיו תגלו אותי. נראה מי יצליח. נבה, החלבן אומר, בהקשר של ט"ו בשבט, הוא קורא לזה בשם אחר, הוא אומר להוציא מהכוח אל הפועל את הבריאה. אני חושבת שזה משהו שהוא קצת יותר מעשי מבחינת לגלות את אור השם בעולם. זה לגלות את אור השם בעולם, זה מושג מאוד גבוה, זה מושג מאוד מופשט. ובהקשר של ט"ו בשבט, קראתי מאמר שהוא מדבר על זה שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם, והתפקיד שלנו זה להוציא מהכוח אל הפועל את כל הבריאה בעצם, וזה אנחנו גם נדמים לו. בדיוק, יפה מאוד, תודה רבה. ואנחנו רואים את זה, ככל שאנחנו מתקרבים לימות המשיח, אז אנחנו מצליחים כרגע רק בעולם החומרי, ההתפתחות הטכנולוגית היא כזאת מהירה, מגלה כאלה גילויים שהיו תמונים שם כל הזמן מאז בריאת האדם, ואנחנו בעזרת השם נגלה גם גילויים רוחניים שקיימים שעוד לא הגענו אליהם, ואנחנו רק עכשיו מתחילים לגלות. זאת אומרת, הבריאה עוצרת בתוכה כל כך הרבה צפונות שעדיין לא באו לידי גילוי, ואנחנו, המטרה שלנו, לגלות, לגלות, לגלות את הפלא, את הסוד, את האור הזה שנמצא. זה מתחיל מן האדם עצמו, שהאדם צריך לגלות את עצמו.
להביא את עצמו לידי ביטוי, ואחר כך לגלות בעולם את מה שהוא גילה. זאת אומרת, אם הוא גילה את אור השם, להפיץ את זה בעולם. וכל אחד במקומו יש לו תפקיד, כל מי שמפתח בעולם המדע דברים, אם הוא ניגש, אני באה לפתח, לגלות את הקדוש ברוך הוא יותר ויותר בעולם, בעולם המדע, בעולם הרפואה, בכל אחד בתחומו, אם הוא ניגש במקום הזה, זה ממש לקדש שם שמיים, זה ממש לעשות את התכלית של העולם, לגלות את, את הגודל והאדירות שהקדוש ברוך הוא שם פה בעולם. זה ממש זה. תודה רבה, שירה. בסדר, אבל את הבאת לנו. אז באמצעות התורה, אור אין סוף ברוך הוא חודר וחורז את כל העולמות בפנימיותם, מהעולם העליון ועד העולם התחתון, והוא מתגלה בכל עולם ועולם, והתורה מקבילה אל אותו עולם. כך היא עמידה התורה, כך היא עמידה, התורה מקבילה אל העולמות, היא הגרעין הפנימי של כל עולם ועולם. כל רובד בתורה מקביל לעולם אחר. העולם הגלוי בו אנו רואים את שור וחמור, מאכלים ובתים, מקביל לנגלה של התורה, העוסק בשור וחמור, בשכנים ובתים ועוד. זאת אומרת, להלכה. לעומת זאת, רבדים עמוקים יותר בתורה מקבילים למישורים פנימיים יותר במציאות. עד שפנימיות התורה מקבילה אל הפנים העמוק ביותר של העולמות, עולם האצילות. אני יודעת רק להגיד שמות, אבל אין באמת מושג על העולמות שמעבר לספירות, אבל מה שהרעיון הוא שיש כל מיני כיסויים לאור הגדול והנורא הזה, שזה נקרא עולמות, והעולם שלנו, עולם העשייה, הוא עולם הכי מורחק מן האור הפנימי, וכך גם באדם. זה כמו אנחנו רבדים של העולם. בדיוק. כך אנחנו בעולם. באדם עצמו, אנחנו יודעים, יש לנו נרן חי, נכון? נפש, נרן, חי. נפש, רוח, נשמה, חיה, יחידה. זה מקביל למעשה, רגש, מחשבה, רצון, ויחידה זה מעבר, זה ההתחברות המוחלטת, המבוטלת אל הקדוש ברוך. בסדר? זה בעצם הנשמה. במקביל יש לנו פשט, רמז, דרש וסוד. אז פשט זה ברור, מעשה, בפשטות, נכון? שימו לב, על שני אלה אני לא יודעת לדבר, שימו לב שרצון מקביל לסוד. מה הקשר? שנולד לנו לפעמים רצון שאנחנו בכלל לא יודעים מאיפה הוא בא. וזה הסוד שלנו. הרצון שלנו זה הסוד. לברר מה באמת, הרצון לגלידה, לבמבה, לבית, למכונית, זה לא הסוד. זה תאווה. אבל מה הרצון הפנימי, איפה אנחנו, איך אנחנו נממש את החיים שלנו, זה סוד. והסוד הזה אנחנו צריכים לגלות, כי זה בעצם הרצון הכי פנימי שלנו. אז אנחנו יכולים... מה היחידה? היחידה זה החיבור המבוטל, שאין כלום לקדוש ברוך הוא. אנחנו יכולים לחיות בעולם הזה רק ברובד המעשי. כל הזמן לדבר, הלכתי, עשיתי, אמרתי, עשה לי, עשו לי. אתם מכירו את הרובד הזה, נכון? בגללו. כן, עשו לי, אמרו לי, לקחו לי, שתו לי. בגללו. בגללו, בגללי, בגללנו. ברוכה הבאה. יותר עמוק? לא, בשום אופן לא. אנחנו יש כיסא. הרובד היותר פנימי של החיים שלנו בעולם זה הרובד הרגשי. לא רק לעשות דברים, גם להרגיש את הדברים. כן? זה יותר עמוק. הרובד... למה זה רמז? לא, אמרתי שאני לא יודעת. אני לא יודעת. זה רק בנוי לפי הרובדים, תכף אנחנו נראה שאנחנו מרבים. הרגשות רומזים לך על דברים. אבל הנפש מתאים על הרגש. הרגש בא מהמחשבה. עכשיו. לא. אליך האמת, אני לא יודעת, אני לא רוצה סתם להגיד. אני יכולה להגיד כל מיני השערות, אבל... עכשיו, המחשבה היא...
זאת אומרת, אנחנו יכולים לחיות בעולם מלא רגש ומלא עשייה, אבל כל הזמן להיות נשלטים על ידי הרגש ולא, לא, ולהיות מוצפים מהרגש בלי שיש שם חשיבה, נכון? כן? חשיבה היא עוד רובד, יותר עמוק. שרגע, רגע, תחשוב, ממה נובעים הרגשות שלך? למה אתה מפחד מהמבחן? כי יש לך מחשבה שתקשל. למה אתה לא אוהב את זה? כי אתה חושב שזה לא בשבילך. הרגשות מופעלים על ידי הרגשות על ידי המחשבה, אבל אנחנו יכולים שלא להיות מודעים. לא, אנחנו יכולים לחיות במעמד המעשים, לא להיות מודעים, אפילו לא לרגשות, ובוודאי לא למחשבות שמסתתרות מאחורי הרגשות. ולהבין בכלל מה רצינו שם, שרצינו למשל לקבל ערך, אהבה, שזה שאני כעסתי על מישהו, זה כעסתי כי עכשיו הוא הרגיז אותי. אבל מה הייתה המחשבה? לא אוהב אותי. ומה היה הרצון שלי? שיאהבו אותי, שיראו אותי, שיתנו לי ערך. אז הרבה פעמים אנחנו פועלים ובכלל לא מתייחסים לרצון, כי אם היינו מתייחסים לרצון שהוא יאהב אותי, יראה אותי, ייתן לי ערך, אז אני אומרת, זה הרצון שלי? זה הרצון שלי? אז למה אני מבקשת את זה ממנו? הרצון שלי שיאהבו אותי, קודם כל אני אוהבת עצמי, יש לי ערך גם בלי שהוא נותן לי, וכו' וכו', זה כבר עבודה שאנחנו עושים באימון. אבל אנחנו רואים שיש לנו את ארבעת הרובדים האלה שפועלים בנו חלקם במודע, חלקם פחות במודע, והעומק הכי גדול אצלנו חוץ מהיחידה זה רמת הרצון, לגלות מה אני בעצם רוצה בכל דבר. זה הרצון, הרצון הזה זה לא הרצון שאנחנו מודעים לו, זה הרצון שאנחנו לא מודעים. מה מניע אותי? בדיוק. אז אתה צריך לעשות עבודה. בדיוק. זה הכל בנוי אחד על השני. אחד על השני, זו אותה עבודה, לגלות את הרצון שלנו. אבל בואו אנחנו ממשיכות, כי יש לנו עוד הרבה דברים בדרך שאני רוצה שנגיע לסוף. טוב. הוא נתן דוגמה פה על השוב והחמור, אבל הוא לא נתן דוגמה לפנימיות. זה קשור לחוקים ומשפטים? לא, כשאנחנו לומדים שור וחמור, אנחנו לומדים את זה ברמת הפשט וההלכה. אבל אנחנו נראה בשבוע הבא, בעזרת השם נקווה, איך שהוא לוקח למשל את ארבעה שומרים שיש בפרשת משפטים, שלומדים אותם להלכה, ואיך הוא לוקח אותם לעבודת נפש פנימית, שהארבעה האלה הם מספרים לנו סיפור על עבודת המידות. אז זה לקחת את אותו חומר, את אותם שור ובור, את הפשט, ולהעלות אותו. הוא אומר שיש כאן משהו אחר בכלל. זהו, זה העלייה. לא, הוא אומר, יש את ה... השאלה איך את מסתכלת על המתונה. כן, טוב. שלוש. נשוב לענייננו. ידוע לזה שיכול להיות שיש גם הסיפורים, גם הסיפורים שייכים לאיזשהו רובד. כי בסיפורים אין הלכות. כן. נשוב לענייננו, למעשה הרבדים השונים שבתורה לא רק מגבילים אל העולמות, אלא העולמות של... אני חושבת שזה הכוונה של אביה, אצילות, בריאה, יצירה, עשייה שלא דיברנו עליהם, אלא הם מגבילים הרבדים בהתגלות או אינסוף ברוך הוא. אלו הם דברים עמוקים ולבארם בקצרה ובתמציתיות. ישנן דרגות שונות בהתגלות האלוקות בעולם. ההתגלות העליונה ביותר היא התגלות הרצון האלוקי. ולכן גם בנו, ההתגלות הגדולה ביותר היא הרצון שלנו. לאחר מכן באה התגלות החוכמה האלוקית, ולאחר מכן התגלות הדיבור. שימו לב, הדיבור הוא מקביל הרגש. יש שמדברים על רגש, יש מזכירים ברמות את הדיבור. ולאחר מכן התגלות השם במעשים. זאת אומרת, גם כשהקדוש ברוך הוא ברא את העולם, בעצם אני אגיד את זה עוד מעט, אז נקרא, כידוע מבשרי אחזה אלוקה. זאת אומרת, אנחנו לא יכולים להבין את האלוקות אלא מתוך ההתנסות שלנו. אנחנו לומדים את עצמנו, וכך אנחנו יכולים באיזשהו מקום קצת להבין או להעיר על האלוקות. אז באמצעות האדם נוכל ללמוד כלפי שמיה. האדם בנוי גם הוא רבדים רבדים. העצמיות של האדם הנשמה היא נעלמת, נסתרת ובלתי ניתנת להשגה. זאת היחידה. עצמיות זו מתגלית בשכבות חיצוניות יותר של האדם.
ראשית כל היא מתגלית בכוח הרצון, ולאחר מכן בשכל ובמחשבות, לאחר מכן בדיבור, ולאחר מכן בהרגשות ובמעשים. אתם שמות לב? בגלל שהוא הכניס דיבור, הוא לקח, שם את הרגש עם המעשים. זה לא משנה, כי הרי ודאי שזה לא, אנחנו לא חתוכים, זה רק לצורך הדיבור אנחנו מדברים, אבל זה האפיון. המעשים הם הרבדים החיצוניים ביותר של האדם, ומתבצעים על ידי גופו החומרי. עמוק יותר הוא עולם הרגשות השייך לרובדי הנפש, עמוק יותר ממנו הוא עולם המחשבה והשכל השייך לרובדי הרוח. ופנימי ועמוק מכולם הוא הרצון העמוק שבתוך האדם, שהוא מקביל לרובד של הנשמה. מהות האדם עצמו נעלמת ובלתי נתפסת, כך גם המהות של הקדוש ברוך הוא. אבל הלבושים שלו, ההתגלות, כמו שהנשמה היא נעלמת, אבל היא באה לידי ביטוי ברצון, מחשבה, רגש ומעשה, כך הקדוש ברוך הוא נעלם, אבל הוא בא לידי ביטוי ברצון שלו לברות העולם, בחשיבה, מחשבות, בחוקים שהוא הכניס בעולם, ברגשות, בדיבור, או לא רגשות, הדיבור של הקדוש ברוך הוא, ובמעשה. ואיך הקדוש ברוך הוא ברא את העולם? הוא רצה לברוא את העולם, הוא חשב, עלה במחשבתו לברוא את העולם, הוא דיבר ב10 המאמרות, ונהיה עולם. מה היה תהליך היצירה של העולם? רצון, מחשבה, דיבור. זה מאוד מאוד חשוב, אנחנו נראה את העומק של הדבר, של הדבר הזה. אז הרצונות האלה, זה מתבטא בזמן הבריאה שאומר, נעשה אדם, נעשה זה, נעשה זה. כן, כן, הנה, אני חושבת שזה. כן, הנה, תכף נראה ב4 את זה. האני של האדם, רגע, אולם גילויים שונים ממנו בנתים לידי ביטוי ברובדים שונים, באופן שהתגלות ברצון היא העמוקה והחזקה ביותר, ולאחר מכן השכבות האחרות של האישיות, כמו שדיברנו. אנחנו קודם אומרים שאני לא יודע מה התפקיד שלי בעולם, אני לא אמור לדעת מה התפקיד שלי בעולם, אנחנו אמורים. אנחנו לעולם לא נדע. לא, לעולם לא נדע. אנחנו יכולים, כי זה נעלם. זה החלק הכי אז ככה, אז ברור שהתפקיד שלי קודם קורות ללכת לפי חוקי התורה. זה המסגרת. אבל באיזה צבע לצבוע, איזה צבע לצבוע, כמו תמונה של ילדים שצובעים, כולם מקבלים את אותו ציור, עכשיו צריכים לצבוע. באיזה צבע אני אצבע את הציור שלי, זה לא כתוב. אבל מה? אני חושבת שמה שיחדש לי בסעיף הזאת של הדברים השם, תפסיקי לנסות לגלות מה את צריכה לעשות. פשוט תעשי, ומתוך מה שאת עושה, את תגלי מי את ומה. נכון. לא תגלי לגמרי, תגלי את הרבדים החיצוניים. נכון, וכל פעם זה הולך ומתגלה, וכל פעם מגיעים לשלב ששוב אני שואלת עצמי, אז משום מה באתי לעולם, אז אני מקבלת איזושהי תשובה, אני פועלת לפיה, ושוב אני ממצאה את זה, ושוב שואלת, בשביל מה אני פה קיימת בעולם? זה גם מתחלף עם הגיל, וגם עם, עם העומק של העבודה הפנימית. וזה בלי סוף, זה רובדים על גבי רובדים. כי אם התפקיד שלך היום זה לגדל את האור, היה לגדל את הילדים, אז כשהילדים גדלו, אז מה התפקיד שלך? לגדל את הנכדים. זה יכולה להיות אופציה אחת, אבל יכולות להיות אופציות נוספות. וכן הלאה. ועכשיו, אלה רק מטלות חיצוניות, אבל איזה מין בן אדם אני רוצה להיות לאורך כל העשייה שלי? זה כבר שאלה אחרת לגמרי. באימונים, אתם יודעים, כשלומדים בבתי ספר לאימון, אז תמיד אומרים, תכתוב את החזון שלך. אז תמיד מחווים לכתוב את החזון ההישגי. אני זוכרת שאני למדתי, אז אני תיארתי לעצמי, זה פשוט מדהים. גרנו בירושלים, קריית משה, שם על יד גשר המטרים, בתוך הצפיפות. ואז כתבתי שאני רוצה לגור מחוץ לעיר, במקום שקט, להיות מאמנת. אז רק התחלתי את הקריירה, התחלתי רק ללמוד, ולהיות מאמנת היה ממני והלאה, בכלל לא חשבתי שאני אצליח להיות מאמנת, וכו' וכו'. אני רוצה להגיד לכם שמבחינה הזאת כל דבר ממש התממש אחד לאחד, אבל באופן בלתי רגיל. אבל מה? לא מכוונים שם איזה בן אדם אני רוצה להיות בתוך כל המערכת הזאת. זה הרי העיקר. וזה רק לימד אותי שכמו שאפשר לקבל, ותכף אנחנו נדבר על זה,
אנחנו נרוץ עכשיו, כמו שאפשר לקבל את הדברים האלה של בית מחוץ לעיר וכו' וכו' ומקצוע וכו', אפשר לדבר, לקבל משהו הרבה יותר מהותי, שכשנבוא בעזרת השם לפני בית דין של מעלה, אחרי 120 שאלו אותי, איזה בן אדם היית? לא תהיה לי בושה כל כך גדולה, תהיה לי בושה, אבל לא תהיה לי בושה כל כך גדולה. כי אני לשם אני חותרת להיות הבן אדם שבעצם תכננו שאני אהיה. זה לא משנה אם אני בבית מחוץ לעיר, או בבית בתוך ירושלים, או מקצוע כזה או מקצוע אחר, זה לא העניין. אז העניין הוא איזה בן אדם הייתי. כי אתם יודעים, אפשר רגיל להגיע להיות ראש הממשלה או מנהל ימי של איזה חברה יוקרתית, אבל להיות כל כך לא מרוצה, כל כך לא במקום, כל כך לא מרגיש טוב עם עצמו. זה לא העניין. זה איזה בן אדם הייתי. איך הגענו? כן. כי זה בעצם לחשוף את הרצון שלנו. הרצון שלנו בעצם להיות מי שיועדנו להיות. והמדרגה הכי גבוהה שלנו היא באמת להיות כל הזמן בגילוי השם. גילוי השם, או להוציא את הכוחות שלנו מן הכוח אל הפועל, אבל מה הכוח שלנו? באמת להרגיש שהשם נמצא בנו, שאנחנו כלום, שאנחנו צינור, שאנחנו צינור להרבה כוחות, להרבה מתנות שקיבלנו, וצריכים להביא אותם לידי ביטוי, אבל אנחנו באמת, באמת צינור לאותו כוח אדיר שמפעיל את כל המציאות. והרפו דוקני השם. ממש. אבל בוא נהיה אנחנו. בדיוק. אז בואו נראה, בואו נמשיך, כי יש לנו מחכה לנו משהו מקסים בסוף. אם כן, כמו האדם, כן, אורות העליון ברוך הוא. הוא מצד עצמו אינסופי ובלתי ניתן להשגה. אז גם אנחנו, תדעו לכם, גם אנחנו אינסופיים ובלתי ניתנים להשגה. ואולם הוא מתלבש ומתגלה. ראשית כל ברצון האלוקי, שהוא הכוח המהותי יותר של ההתגלות האלוקית ובו נברא העולם. קץ הליק בראותה דקדוש ברוך הוא למברי אלמה, כאשר עלה ברצונו של הקדוש ברוך הוא לברוא עולם. זאת אומרת, מה התחיל את הכל, מה הניע את כל הסיפור? הרצון של הקדוש ברוך הוא. מה מניע אותנו לעשות דברים? הרצון שלנו. לאחר מכן מתגלה האור. ברור, הרצון שלנו נובע מהרצונו של הקדוש ברוך הוא, כי הוא השורש. אבל אנחנו עושים כאן מבשרי החזה לא כאן, אנחנו מתוכנו לומדים על הקדוש ברוך הוא. אז לאחר מכן מתגלה האור העליון בחוכמת השם, חוכמתו ורצונו יתברך הם הגילויים העליונים ביותר. המחשבה, גם החוכמה היא שורש לבריאת העולם, עם הרצון ועליה רמוז במילה בראשית, וכפי שמתרגם הירושלמי בחוכמתה. זאת אומרת, הרצון והחוכמה הם הניעו את בריאת העולם. השלב הבא הוא התגלות הדיבור האלוקי, כמו באדם. אגב, זוהר מתרגמים בראשית במחשבה. המילה בראשית. במחשבה, יפה. וכאן אומר בחוכמתה, יפה. כמו באדם, המחשבות והרצונות סמויים בתוכו, ואילו הדיבור הוא זה שמגלה אותם לאחרים גם כלפי שמיה. הדיבור הוא הצעד הראשון להתגלות האור החוצה. בעוד שכביכול רצונו ומחשבתו התברך, כביכול נעלמים עדיין בקרבו, יחסית לדיבור. זאת אומרת, יש לנו רצון, יש לנו מחשבה, יש לנו רצון שאנחנו קוראים לזה בכתר, יש לנו מחשבה, אבל זה בא לידי ביטוי, תשימו לב, הפה הוא בין המחשבה לבין הרגש, הוא מבטא החוצה את מה שיש בפנים, הוא מגלה עוד יותר, זה עוד יותר גילוי. קודם יש לנו רצון, אבל הוא רצון גולמי, אני רוצה לעשות טוב, נו. או כמו שאני אומרת, אנחנו רוצים לגלות את האור של הקדוש ברוך הוא. שירה אמרה לי, נו, בוא נגיד את זה בצורה יותר מוחשית, בצורה של מחשבה, אז איך נגלה? כן, נוציא מן הכוח אל הפועל, עדיין זה עוד גבוה, אבל נוציא מן הכוח אל הפועל. אנחנו חושבים, למשל אני רוצה טוב, רוצה, אני חושבת, איך יהיה טוב? אז אחת חושבת, אני אעבוד במשרה מכניסה, אחת חושבת, אני אשקיע במשפחה, אחת חושבת, אני אסע לטיול. יש רצון, ואחר כך לרצון הזה יכולות להיות כל מיני מחשבות, נכון? אז ככה, יש הקדוש ברוך הוא רצה וחשב ודיבר את כל הדבר הזה, הוא קדוש ברוך הוא דיבר, ואז נהייתה עשייה בעולם. הוא הביא את המכלול הזה של הרצון והמחשבות לידי ביטוי החיצוני, ואז נהיה העולם. אני שורה אחרונה, ממילא, עצם בריאת העולם בפועל נעשה באמצעות התגלות הדיבור
בדבר השם שמיים נעשו. העולם נברא בדיבור. עשרה מאמרות. אלה הם כל עשרה מאמרות שבהם נברא העולם. הוא אשר דיברנו. הדיבור מוציא החוצה, והמילה בריאה משמעותה ברא, שהוא בארמית לשון החוצה. ואומר, בתחילה התעורר רצונו התברך לברוא את העולם. ולאחר מכן התעוררה המחשבה האלוקית לברוא את העולם. וכלשון חכמים חשב הקדוש ברוך הוא לברוא את העולם במידת הדין, וראה שהעולם אינו יכול להתקיים, אז הוסיף לה את מידת הרחמים. זאת אומרת, היו כאן מחשבות. לאחר שהעולם התהווה ונוצר ברצונו וחוכמתו, התברך הרמוזים במילה בראשית כידוע, בא הדיבור האלוקי ויצר בפועל את המציאות. בעצם, כוח הדיבור. לאחר אלו נוצרו המעשים כולם, שהם התגלו את השם במעשה ממש, אשר שמיים וארץ יצירי כפיו, והם המעידים עליו התברך. יש איזה משפט שנתקעתי בו, אני... מה זה אומר? בתחילה התעורר רצונו לברוא את העולם, ולאחר כך התעוררה המחשבה האלוקית. מהרצון למחשבה? כן. היה רצון, אבל זה גולוי. אני רוצה לנסוע לטיול. אז אני חושבת, איך אני מבצע? אני צריכה לצאת טלפון. מחשבה זה תכנות והורדת הרצון אל המעשה, אל הפרטים, אל העולם. זה האידאה שיורדת אל העולם בפרטים. אז ככה, עמדנו ושמענו את השם מצווה אותנו מה לעשות ומה לא לעשות. מחשבה זו מתבוננת רק על הרובד הסופי של התורה, והיינו על ההתלבשות שלה בעולם המעשה. אולם, כפי שאמרנו, התורה תומנת בחובה ומקים עליונים מאוד. חוכמת השם ורצון השם, תכף אני אבאר את ההקשר. לאור זאת נוכל להבין באופן עמוק יותר מהי המשמעות של מתן תורה. עכשיו שימו לב. במתן תורה מסר לנו הקדוש ברוך הוא את חוכמתו ורצונו. אנחנו לא קיבלנו דיבור, עשר הדיברות, נכון? מה הן מביאות? את הרצון ואת המחשבה האלוקית. אז בוא ניקח, מה כתוב? אנוכי, השם אלוקיך, כך השם רוצה וחושב שאדם יהיה לו טוב בעולם אם הוא יאמין בהשם. וכולי, שבת, כך השם רוצה וחושב שיהיה לעננו טוב אם ננהג בעולם. לא תרצח, לא תנאה וכולי, כך השם חושב, רוצה וחושב שיהיה לנו טוב, והוא דיבר וגילה לנו. שמתי אתכם פה בעולם, זה הרצון שלי, אבל זה לא הרצון שלי. זה כדי שיהיה לכם טוב, וכדי שתוציאו לפועל, לא תוציאו מן הכוח אל הפועל, את מטרת הבריאה שלכם, תתנהגו לפי הרצון שלי. זה כמו הטוש הזה, כדי שהוא יבוא לידי מיצוי וביטוי, הוא צריך לשאול את היצרן, אז מה תפקידי? למה עשית אותי? והוא יגיד לו, בשביל שיכתבו בך, לא בשביל שיזיזו אותך למשל איזה לכלוך, בשביל שיכתבו אותך. אז ככה, הקדוש ברוך הוא עשה אותנו, ואנחנו שואלים, אז הקדוש ברוך הוא, בשביל מה עשית אותנו? בשביל שתשמרו שבת, תגלו אותי, תביאו גאולה לעולם. זה אנחנו. בשביל זה אנחנו פה. אז בעצם, אם אנחנו לא הולכים לפי הגילוי שהקדוש ברוך הוא דיבר לנו, אנחנו משתמשים בכוחות שהוא נתן לנו לא בצורה נכונה. לוקחים את המכונית הכי נהדרת, במקום לנסוע איתה במהירות שהיא יכולה, אנחנו פשוט יושבים בה, עושים במחסן, ממלאים אותה באוכל, מוציאים ממנה אוכל. זה מה שאנחנו עושים בה. וזה רק משל מאוד מאוד אפילו לא ראוי. כי מה שאנחנו יכולים לעשות עם מכונית, פי אלפי מוני, אנחנו יכולים לעשות משהו עם הכוחות שהוא נתן לנו. אז אנחנו משתמשים בצורה מאוד מאוד מסוימת ומוגבלת בכוחות שלנו. אם נגלה מה היה רצון ומחשבת השם בעשייה שלנו, אותנו ואת העולם, אנחנו לאט לאט נגלה את הרצון שבנו, שהוא נובע מהרצון האלוקי, ונראה שאנחנו יכולים להגיע לפסגות אדירות של חיים מתוך שמחה ואהבה וגילוי השם וחיבור אל השם, שמה שאנחנו עושים היום זה כל כך קטן, כל כך מצומק.
יש לי דוגמה ששמעתי שהיא הייתה הרבה כן. שבעצם המטרה שלנו להגיע לדבקות, להיות להידבק במידותיו, להיות כמוהו. והדרך זה המצוות. אז שמעתי שזה כמו אסטרונאם, שהוא לומד הרבה הרבה דברים והוא יודע, ואז הוא רוצה להגיע לחלל, הוא חייב ללבוש חליפת צלילה, חליפת החלל. היא לא מוסיפה לו ידע וכאלה דברים, אבל בשביל להגיע לחלל הוא חייב את החליפה הזאת. וזה המצוות, המצוות זה הלבוש של הדרך שלנו להגיע ל... אז אנחנו יכולים להישאר פה בעולם ולהסתפק בבתים וזה, אבל באמת, הנה אחת מזרח בצד הזה, מימוש מאוד של יכולת האדם זה, עם כל מה שהיה כרוך בכל הדרך כדי להגיע לזה, זה להגיע לחלל, לירח, לחלל. זה ממש כך, אנחנו יכולים להגיע ממש אל השם, להבין עוד יותר ועוד יותר ועוד יותר, ואנחנו יודעים שככל שאנחנו מקבלים יותר תובנה על החיים, מה זה עושה לנו? יותר שמחה, יותר מרחיב את הדעת, יותר וואו. אין כמו תובנה, תפילה, חיבור להשם כדי למלא אותנו, נכון? אז ככל שאנחנו מבינים את זה יותר, אז אנחנו שמים את זה במרכז הרצון שלנו, להבין את החיים שלנו, לשמוח בהם, להתחבר באמת לחיים טובים, לא להעביר אותם רק ממטלה ממטלה, מצריך לצריך, אלא לחיות באמת לכתחילה כמה שיותר. אנחנו מבינים שיש לנו עוד מה לעשות, אבל בואו נראה, עוד לא הגענו ל... בעצם זאת השאלה. בן אדם מגיע למסקנה שהוא הבין, והוא יודע, הוא יודע למה. פתאום המציאות הופכת על הפנים, בעצם הוא לא יודע שום דבר. והוא לא הבין. אתמול במקרה שמעתי איזה ראיון עם חנן בן ארי, ממש ראה במקרה. והוא אמר שאחד הדברים הגרועים ביותר בעולם זה לממש את החלום. כי הוא אומר, היה לי חלום בגיל 13 להיות זמר ולשיר ומימשתי אותו, ונשארתי ככה ברק. לא, אחרי זה חלום זה לא לממש החלום, זה כשאין לך חלום. לא, אז כן. עכשיו הוא אומר, עכשיו אני צריך... הוא מימש חלום אחד, אבל הוא לא המשיך הלאה, הוא לא הסתגר. בסדר, אז חלומות. הוא ימשיך, אבל לחלקי הזה... זה גרוע לממש חלום. כן, לא, כן, כאילו, כן, לגמור, כן. לגמור עם זה, לגמור עם זה. לא, אבל זה הרב חרלב מדבר על זה ש... הציפייה לגאולה גדולה מהגאולה עצמה, כי הציפייה היא ציפייה, זה אחרת מאשר כשמתממש, והגענו. אבל הבעיה, לא רוצה להגיד את זה, תגיד את התשובה. לא, אני חושבת ששתכן מדברות על אותו דבר. את בחוויה של, עד שאני מגיע ואני חושב ששם אני תהיה לי את המנוחה והנחלה, ואני מגיע ואני רואה שאני מגיע בעצם, לחלל שממנו אני צריך להמשיך. נמשיך הלאה. יש רקיע מעל רקיע. כן, ממש ככה. אבל זה קורה לכולנו כל הזמן. אני רוצה נורא להתחתן, פתאום מה שמופיעה. כאילו, צריך כל הזמן. וילדים, את רוצה שילדים יתחתנו ואז הבית מתרוקן ושוב יהיה. וכולי וכולי, כן? נכון? רק הוא אמר, החלומות הגדולים יסוד העולם. נכון, בדיוק. אבל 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 מה שקורה זה כשמגיעים לחלום מסוים, אז כבר אין חלום. אז צריך למצוא את החלום מאוד חלפי. טוב, אבל חיכו, הגענו לשני משפטים מאוד חשובים, קראנו רק אחד. במתן תורה מסע לנו הקדוש ברוך הוא חוכמתו ורצונו. עכשיו תשימו לב, זה משפט המחץ. חמש, שתי שורות, כן, לפני הסוף. מה שהיה קודם לכן מסור למעלה בעליונים, ירד למטה ונהיה נחלתם של התחתונים. אנחנו עם ישראל. שמעתם? מה? אני אסביר. מה קרה? מה קיבלנו במתן תורה? אפשרות להתחבר ללמעלה. בדיוק. ומה זאת אומרת להתחבר ללמעלה? מה זה אומר להתחבר ללמטה? להתחבר לאור. ומה זה אומר להתחבר לרצון. לאור? להתחבר לרצון. ומה זה אומר להתחבר לרצון? בואו נקרא שש ושבע.
כבר הזכרנו קודם לכם שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם ברצונו. רצון השם הוא הכוח העליון שבו נברא העולם. כמו כן אמרנו שהתורה בעצמה היא הרצון האלוקי. נמצאנו למדים שהתורה היא בעצמה הכוח שבו נברא העולם. אור התורה, אור השם המתלבש בעולמות, הוא בעצמו הכוח שהיווה את כל המציאות מאפס הגמור. הרי מה? אמרנו שהרצון והמחשבה שבאו לידי ביטוי בראו את העולם. מה זה הרצון והמחשבה? אין לנו מושג, ואנחנו יודעים שהתורה היא חלק מהרצון. אז הרצון עכשיו והמחשבה התגלו לנו. בעשרת הדיברות. זאת אומרת, אנחנו שותפים להבנה מה צריכה להיות, מה הרצון של הקדוש ברוך הוא ומה המחשבה שלו, איך צריך לברוא את העולם. מה חסר לנו? החלק של הדיבור. תכף נראה, רגע, אני יודעת שאנחנו חכות, הכל יתבהר, עוד רגע. זה בינתיים מה שאנחנו יודעות. אז כבר עסקה מתחילה שוב. כבר הזכרנו קודם לכן שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם ברצונו. רצון השם הוא הכוח עליון שנברא העולם. כמו כן אמרנו שהתורה היא בעצמה הרצון האלוקי, נמצאנו למדים שהתורה היא בעצמה הכוח שבו נברא העולם. בסדר? כי אמרנו שהקדוש ברוך הוא ברא ברצון, והתורה היא הרצון, אז בעצם התורה, באמצעות התורה, הקדוש ברוך הוא ברא את העולם. אור התורה, אור השם, המתלבש בעולמות, הוא בעצמו הכוח שהיווה את כל המציאות מהאפס הגמור. הוא מה שאומר הזוהר הקדוש, שהקדוש ברוך הוא בבריאת העולם, הסתכל בבאורייתא וברא אלמה. בסדר? התורה היא כלי אומנותו של הקדוש ברוך הוא שבו נברא העולם. כך, איך אומן יוצר דברים? עם הכלים שלו. כן? צייר עם המכחולים והצבעים, והקדוש ברוך הוא עם התורה. זה האמצעי לברוא את העולם, לברוא מציאות, עם הרצון ומחשבה שבאים לידי ביטוי בתורה. חכו, עוד חוליה אחת ואתם תראו משהו. לאור זאת נבין שהמשמעות העמוקה של מתן תורה היא שהקדוש ברוך הוא העביר את הכוח הגדול והעליון, את הכוח שבו נברא העולם, מן העליונים אל התחתונים. אז מה קיבלנו במתן תורה? את הכוח לברוא. קודם זה היה מסור רק לקדוש ברוך הוא, כי רק הוא ידע את הרצון ואת המחשבה שאיתה בורים את העולם. הרצון והמחשבה שאיתה בורים את העולם זה הרצון האלוקי. עכשיו שהוא נתן לנו את התורה על ידי הדיבור, הוא גילה לנו מה, את הכלים האלה, איך בוראים. אני בראתי עם הרצון והמחשבה האלה. אני עכשיו מגלה לכם. אז בעצם קיבלתם שדות לבריאה. אבל נראה, את יודעת כל הדברים האלה. רגע. אבל בריאה אם... יש מאין בדרך כלל, לא? נכון, יש אז פה, נכון, אז פה יש את הגילוי. אם אנחנו צריכים לעשות גילוי, לא יכולים לברוא, רק לגלות. איך אנחנו מגל, איך אנחנו בוראים את זה, בוראים? גילינו את הכוחות בעולם ואיתם אנחנו יוצרים, בדיוק. אז הקדוש ברוך הוא מגלה לנו את התורה, את הרצון במחשבה של הכלים של הבריאה, ואומר לנו, קחו אותם ואיתם תוכלו לגלות וליצור וליצור, לא לברוא, ליצור עולם חדש. ובאמת, בואו נקרא עד הסוף. זהו דבר עמוק ועצום שהקדוש ברוך הוא מסר את התורה לישראל, מסר להם את השלטון וההשפעה על רצונו. מה שאנחנו אומרים, רצון יראב יעשה. כי בכל קודם שניתנה התורה, רצון השם פעל במרומים. ואילו התחתונים רק קיבלו והושפעו מכך, ולאחר מתן תורה, רצון השם שרוי בתחתונים אצלנו, כך כוח הפעולה והתיקון של העולם מסור ביד עם ישראל. בהתקדשותם, כשהם הולכים לפי רצון השם שכתוב בתורה, הכל מתברך, וכן חלילה להפך. זאת אומרת, לא קיבלנו סתם, לא קיבלנו תורה איך לנהוג, קיבלנו את היכולת ליצור עולם חדש, לגלות את עצמנו, ליצור את עצמנו, ליצור עולם שלא היה, ותראו מבחינה טכנולוגית כמה יצרנו. ועכשיו לקראת משיח, אנחנו כמה וכמה
נקראים ליצור עולם רוח חדש. קצת מסביר את כל הריבוי של היהודים ומפרסי נובל וסטארט-אפים. ממש. לדעתי עושה את זה אבל בחוסר ברירה. לא, אחת לא נותן את התורה מיד שהוא ברא את העולם, הוא האדם הראשון כבר. הוא ברא אדם, הוא פתאום ראה שהאדם הזה יש רצון ורוצה לשלוט. ואז הוא מגדל בבל, וזה בסוף הוא הבין שהוא צריך לתת לנו משהו לשלוט את זה בצורה נכונה. אז נגיד ככה. כשאדם, כשאדם הוא ברא את האדם, הוא נתן לו רק מצווה אחת, בעצם שתי מצוות, לעובדה או לשומרה. זה היה תמצית, בעזרת שתי המצוות האלה, הוא יכול היה לברוא וליצור את העולמות, להחזיק אותם בקרבה. העולם נפל, אז הם קיבלו שבע מצוות. העולם נפל יותר, אז קיבלנו תרי"ג מצוות, אבל כל התרי"ג זה בעצם התפרטות של עובדה או לשומרה. ובאמצעות, היום אנחנו צריכים לראות, זה כמו שאם יש לנו הבנה, אפשר להגיד לנו שני כללים וזהו. נגיד בהגה, תנהגו ככה, שימו ברקס וזהו. ואם אין לנו הבנה, צריכים ללמד אותנו כל פרטי הפרטים. לעובדה או לשומרה היה מספיק. לא הבינו שבע מצוות. לא הבינו, היה רצון יותר אבל. לדעתי כאילו האדם רצה יותר, רצה לשלוט מה שאתה אומר. בדיוק. אז הוא נתן לנו בכלים נכונים לברוא ולשלוט. אז, אבל הוא היה יכול לשלוט מפה אם לעובדה או לשומרה, כי לשלוט זה בעצם לדעת מי השולט. לחבר, אני אין לי כלום, זאת האמת, אני מקבלת הכל מהשם, ואתה רצית להיות אתה, האלוקים, אז התפעלת את העולם, ועכשיו העולם צריך לחזור באמצעות התרי"ג מצוות ולגלות את האור האלוקי שנעלם מהתורה, ולחזור למצב הגבוה שבו הכלים מבינים, חיים, מודעים, ומושתתים על האור הגלוי של הקדוש ברוך הוא בתוכם. אז בעצם הייעוד שלנו זה לגלות חזרה את האור שנסתר. איך? באמצעות התורה. אז אם באנו, הקדוש ברוך הוא שם אותנו בעולם, מה התכלית שלנו, מה המטרה? לגלות את כל המסכים שעד עכשיו מנעו מאיתנו לעשות פלאפון, לגלות ולהסיר את כל המסכים שעד עכשיו מנעו מאיתנו קשר חי מודע לקדוש ברוך הוא, שאנחנו צינור. ורואים את זה אצל צדיקים שהם מחוברים יותר לקדוש ברוך הוא, יש להם באמת כוח יצירה. צדיק גוזר והקדוש ברוך הוא מקיים. כי הכוחות שלהם זה לא כוחות מאיתנו, הם כוחות בלתי מוגבלים, הם מחוברים לקדוש ברוך הוא, אז הם מחוברים לרצון האלוקי, ואז הם אלה, הקדוש ברוך הוא, כן, זה מה שאני רציתי, רציתי לתת לכם כוח ליצור, נו, תיצרו, רק תהיו מחוברים, תקבלו את הכוח, אתם לא מתחברים לשקע, אז אין לכם כוח, תחברו את עצמכם לשקע, יהיה לכם כוח, יהיה לכם אור, אתם כמו מנורה בלי אור, אתם מנורה אבל בלי אור, תתחברו, תקבלו כוח. אז בעצם הקדוש ברוך הוא קורא לנו להתחבר, לקבל אור, ועל ידי כך יהיה לנו מנוע חזק, אור גדול. זה התפקיד שלנו בעולם. למצוא איך להתחבר אל השקע. לא להישאר ב... אני מנורה יפה. אבל את לא מוארת. זה הדיבר הראשון. הדיבר הראשון והדיבר השני. אני, זה השם אלוקיך. אני מתחבר למקום. בדיוק, בדיוק. טוב, אז... מה קיבלנו במתן תורה? את הגילוי, את הכוח לברוא, את הגילוי שאם נתחבר לשקע, אנחנו יכולים לעשות, יהיה לנו הכוח גדול. כמו מנוע שלא מחובר, אין לו כוח לעשות כלום, נתחבר, פשוט, משהו יכול לעשות. אם נתחבר אל הקדוש ברוך הוא, יהיו לנו כוחות, בריאה, יצירה, עשייה, בלתי רגילים. מכאן אנו לימדים יסוד חשוב מאוד. שמונית. כל מעשינו פעלת לנו. אנחנו מצד עצמנו איננו יכולים לעשות כלום. אנחנו כמו מנורה, כמו מנוע, שלא יכולים לעשות כלום. כל כוח הפעולה שלנו נמסר לנו מעת השם יתברך. אז הוא גם עשה את המנורה, והוא גם אומר לנו תתחברו ויהיה לכם כוח. אז מה בעצם נשאר לנו לעשות? להתחבר. רק להתחבר. רק. אבל מה אנחנו עושים? בדיוק. אנחנו מחפשים כל מיני שקעים שאין בהם, אולי בשקע הזה, אולי בשקע הזה, אולי בכלל לא. אולי מספיק להיות מנורה בלי להעיר.
אולי מספיק להיות. אבל זה גם תלוי ביכולת של האדם לחצות. במה? בכישרון שלו. ברצון, לא ברצון. אז בגלל זה יש מנורה 20 בת ויש 200 בת. לא רק ברצון. ואם אין לי כישרון, אם אני לא מבינה. אז את מנורה של 20 ועד, זה בסדר גם כן. יש לי כישרון למשהו אחר. אבל הכישרון להתחבר... לא, הכישרון להתחבר הוא אחיד. הכישרון להתחבר, מריה, הכישרון... בעצם לא כל כך, לא כל אחד יכול להיות הרב אליהו. לא צריך להיות הרב אליהו. אני, המנורה הקטנה, לא צריכה להיות המנורה הגדולה. איך רבי זו שאמר כשהוא יבוא לשמיים? לא ישאלו אותו למה לא הייתה רב אליהו, שאלו אותו למה לא הייתה רבי זו. יש כאן כל מיני מנורות, יש כאן כל מיני מכשירים. כולם צריכים בשביל לקבל כוח להתחבר לחשמל. את המנורה לא ישאלו למה לא הייתה המצלמה. זאת לא בנויה ככה. אבל ישאלו אותה למה לא התחברת והארת את האור שמתאים לך. למה לא פעלת כמצלמה? בגלל שלא התחבר. אז מי יראה לנו את זה? אני אהיה החץ שיראה לנו לאן לי מתחברת. התורה. זה לא מתחבר לי. התורה. המצוות. זה קצת קשה, כי מצד אחד אנחנו מדברים על דברים מאוד ברורים של מצוות. מצד שני אנחנו יודעים שאנחנו מאוד מסובכים בתוכנו. את אומרת, מי יראה לנו? מי יראה לי איך להתנהג? איך להתקרב באמת לשם, ובאמת כל אחד יש לו דרך אחרת, זה לא רעי. אז כשאנחנו רואים את תורה זה לא פשוט, נכון. למה? כי יש מנורה, כן, יש מנורה, ויש שקע, ויש גם חוט, נכון? כן. כן. עכשיו, אנחנו יודעים שפה זה המקור הכוח, צריכים להתחבר. אנחנו עצמנו כבר כלי. החוט זה התורה. אבל, החוץ זה התורה, אבל אנחנו יכולים עם התורה להגיע לכל מיני מקומות, למשל, של גאווה, להתחבר למקורות הכוחי ועוצם ידי, למרות שאנחנו נעשה דברים טובים. זה שיש לנו חוץ, זה עדיין לא. מה נשאר לנו לעשות? באמת לחבר את הדרך שבה אנחנו הולכים, זה לא מספיק ללכת בדרך, להיות טובים. לחבר את המעשים הטובים שלנו ולא לעשות מעשים רעים. אין שקע, להיות צינור זה ממש להיות צינור, אבל אם אני חוסמת, עושה קצר, אז לא מפעילה, אם חיברתי זה לא מגיע. זאת אומרת, אנחנו צריכים לחפש את כל החסמים ואת כל הקצרים שמונעים מאיתנו, ויש לנו מלא כאלה, להגיע. והדרך שלנו היא כל הזמן עוד קצר, עוד חסימה, עוד קשר שמונע את הזרימה הישירה שלו. אני חושבת שמה שכתוב דרך ארץ קדמה לתורה, זה יכול להוסיף לנו כאן, כי הדברים שאנחנו מחפשים, כאילו שמדברים כאן כל הזמן, זה משהו מעבר לקום בבוקר ולטול ידיים ולברך לפני ולברך אחרי ולבנות סוכה ולתקוע לשמוע שופר. זה מעבר לזה, זה ה... זה, אבל זה גם הדרך ארץ, זה גם הביטוי של הנשמה שלנו, הביטוי הייחודי של כל אחד ואחד. אז למשל, אם יש בו נסתכל בצד שמאל, עוד שנייה רגע, טוב? נסתכל בצד שמאל של הדיברות, יש שם לא תחמוד, יש שם לא תגנוב, אז ניקח לא תחמוד. אני רוצה, אם אני רוצה שופר, אז אני הולכת ושומעת מישהו שופר. אם אני רוצה אתרוג, אני הולכת לקנות אתרוג. אבל אם אני רוצה לא תחמוד לקיים, אז יש לי דרך אחרת של לנקות בפנים, כל מיני מחשבות, כל מיני חסימות. אם אני רוצה לעשות ואהבת לרעך כמוך, או איזה דרך יש לי. אם אני רוצה לעשות כיבוד הורים, מה יש שם? זאת אומרת, זה ממש לא פשוט. יש לנו את היד, תתחברו. זה היד, תכבדו הורים, תאהבו את הרע, לא תונו. יש לנו מלא מקומות להתחבר. ושם על הדרך יש לנו הרבה חסמים וקצרים שצריכים לתקן. כשנוכל לכבד הורים ולאהוב את הרע ולא להונות, ועזוב תעזוב עמו וכו' וכו', ולפני עבר לא תיתן מכשול וכו' וכו', נהיה מחוברים. ואהבת את השם. וכשאני אהיה ואהבת על... וכל אחד בדרך פוגש את הכוחות המיוחדים שלו, שאיתם הוא צריך לפעול. לגמרי. ואותם הוא צריך לפתח. למשל, בשביל לאהוב את החבר, אני מרגישה שאני צריכה להתגבר על הקנאה. צריכה להתגבר על השנאה. אולי על ההקפדה. כל אחד על משהו אחר בשביל להגיע לאהבת הרע. אנשים שצדיקים גמורים במובן של... קיום מצוות, ולא מתחברים, ולא... מה פירוש לא מתחברים?
לא מתחברים, מקיימים את המצוות, חסרים לחמישה שבים, ממלאים תרי"ג, אבל חוטאים במקומות אחרים. לא, אבל את לא יכולה לשפוט את זה מבחוץ, את לא יודעת מי יותר מבחוץ. אני חושבת, הבן אדם שלך לצאת הספורה, הוא בן אדם רע, הוא בן אדם מדהים, עושה המון מצוות, אבל כשאני מדברת איתו בעניינים רוחניים וזה, נאדה, אין שום קשר. כאילו, אין חיבור, אין חיבור. אבל יש גם את האנשים שהם מאוד מחוברים. גם, נכון. נכון, בדיוק. אבל זה יותר רגעני בעיניי. זה יותר אמיתי בעיניי. פה אנחנו רואים, לא, בעיניי, סבבה, אבל פה אנחנו רואים שהתורה היא הדרך להתחבר. אבל זה כל הקטע, שאתה לובש חליפת חלל, אם אתה בכלל לא בקטע של להגיע לחלל, אז אתה סתם לובשת את החליפה. בדיוק, אתה מסובל. אתה צריך לדעת לדעת לאיפה אתה, מה הרעיון, ולהבין שהמצוות זה רק האמצעי להגיע לשם. אז בהמשך למה שנאווה, סמדר אמרה על דרך ארץ קדמה לתורה, אני בדיוק עכשיו בשלושה למדתי עם הבן שלי את מסכת אבות, ובשבת היינו אצל צרכמים החרותי, מצאתי אצלו חוברת של נתיבות שלום על פרקי אבות. ובמקרה פתחתי, אמרתי, נראה אם יש משהו להוסיף, והוא כתב שם שזאת המסכת, הוא כתב את זה כאילו בלשון יפה, אני לא מדייקת אז אני הורסת, אבל הוא כתב שזאת בעצם, זה בעצם... זאת המסכת הכי חשובה והכי בסיסית בכלל להתחיל. זאת אומרת שאם אין לך כמו שהיה, אם זה מנש, אם אין לך את החיבור, את ההבנה, את ה... אין לי להתחיל. קיום התורה זה הדרך להתחיל. יש לך כל. אבל הדרך ארץ גם מהתורה. הדרך ארץ, הדרך ארץ לומדת מהתורה, את כל הפרטי הלכות. למשל, לא תחמוד. זה לא משהו שאת יכולה להיות חיצוני על בן אדם או אפילו בדיבור איתו, אם הוא חומד או לא חומד. אפשר ואי אפשר, לא תמיד, לא תמיד. לפעמים את רואה בן אדם, את אומרת, יו, את צדיק וזה. אנחנו ראינו כבר דברים ש... טוב, אז בואו נמשיך ונראה, לא רוצה שאני חושב. אז בקרבך הקדוש, מכאן אנחנו נלמדים יסוד חשוב. לכל מעשה פעלת לנו, בסדר? אנחנו מצד עצמנו איננו יכולים לעשות כלום. כל כוח הפעולה שלנו נמסר לנו מעת השם יתברך. המשל הזה של המנורה והשקע הוא ממש משל מדהים. בלעדיו אנו כאישה הכרה שאינה יכולה להוליד. הוא התברך נתן בנו כוח, הוא הנותן לך כוח לעשות. חי, אמנם, באותה מידה שאנו צריכים להיות בענווה עמוקה כלפי שמעיה, ולדעת ולהכיר שהכל ממנו התברך, כך צריכים אנו לדעת מה גדול הכוח שבקרבנו. וכל אחד ואחד מישראל חקוק וקבוע, אור עליון שבעליונים, כוח אלוקי נעלם, שבזכותו, המעשים והפעולות שלנו, המצוות, התורה והתפילה יכולים לפעול בכל ההוויה כולה. הלקוח זה לא מאיתנו, הוא מהשם. וממילא גם אנו איננו רואים, כוח זה בינו עומד. כל אחד מישראל צריך לתת אל ליבו, כאילו קדוש שרוי בתוך מאב. אנו בני כל חי, ואת אורו הגדול וכוח פעולתו מסר בידינו, אתם שומעות? צריכים אנו להתחזק באמונה זו, שכן, ככל שאנו יודעים יותר ויותר מה גדול כוחו הרוחני של עם ישראל ושל כל אחד ואחד מעם ישראל, באותה מידה הכוח הולך ומתחזק. כל מה שאדם יודע את ערכו, ככה ערכו גדול באמת יותר. אז בעצם בהר סיני קיבלנו את ההבנה מה הכוח שלנו. הכוח שלנו ליצור מחדש, וככל שאנחנו נפנים את זה, נוכל בכוח האמונה הזאת ללכת יותר רחוק. אז בעצם מה שאנחנו צריכים להגיד לעצמנו באופן אישי, אני מסוגל, אני יכול בעזרת השם. אני רוצה. כל. אני רוצה, נכון? אני רוצה. ובעזרת השם אני מסוגל ויכול. וזה פותח פשוט את העולם לחיים אחרים לגמרי. זה מה שאני קורא למחשבה מאוד מציאות. עד עכשיו דיברנו על מחשבה יוצרת מציאות ברובד הגלוי שלנו בתקופה הזאת, אבל עכשיו אנחנו רוצים להוסיף יותר רצון יוצר מציאות. כאילו, שהמחשבה, טוב, אני לא רוצה להגיד שלנו, כאילו, שאני מחובר,
בדיוק, בדיוק, בדיוק. טוב, אז כותב הרב קוק, אחת הסיבות לכך שאנו מתמסרים בתפילה ובשמחת המצוות ולימוד התורה היא מפני שאנחנו... אחת הסיבות לכך שאין לנו מתמסרים בתפילה ובשמחת המצוות ולימוד התורה היא מפני שאנחנו לא מחשיבים מספיק את המהפכה הרוחנית האדירה שהם עושים במרומים ובתחתיות הארץ. והנה, לומדים לנו כאן, כדברי הירושלמי, רבי נחמן והרמח"ל, את שיעור הקומה הגדול שנבנה בתוכנו במעמד הר סיני, וממנו נשאב את התעצומות לחיזוק האמונה בכוחנו הרוחני, בכוח שמסר לנו הקדוש ברוך הוא. כך היא המידה. ככל שאדם מכיר יותר שכוחותיו הרוחניים והגשמיים אינם ממנו אלו מהשם, כך הוא מתחזק יותר להכיר את כוחו הגדול. כשאדם אינו מכיר שזה מהשם, אז הוא חושב שהדבר בא מעצמו, ויות והוא אינו מעריך את עצמו, כי מה כבר יכול בן אדם אנוש לעשות, לכן הוא מזלזל בכוחותיו הרוחניים. אך כשהאדם יודע שזה מהשם, אם כן, אזי, הרי שאלוקות מהירה בלבבינו, כוחות אלוקים עליונים נגנזו בקרבנו ונתנו בנו כוח לעשות חי למעלה. זה יסוד חשוב שצריכים להתחזק בו, להאמין, זה העניין, האמונה שהכל מהשם, גם הכוחות שלנו וגם היכולות שלנו, אנחנו רק צריכים לרצות. ועל ידי כך להעמיד מאוד בכוחות שהשם נתן בנו. זה נראה לי הקטע. כן. אמרתי לכם, חייבים להגיע אחרגיה. שיעורי בית זה בעצם, אני קוראת לכם, הניסוח הוא לא כל כך יצא טוב, אז במילים אחרות, בואו צאו ותתחילו לברוא את עצמכם, ליצור את עצמכם מחדש. יש לכם כוחות, כנפי, רגע, בן אדם, עלה למעלה, עלה. שנזכה באמת להריב כוח. יש. את רשמת לקדוש ברוך הוא שהוא רצה עכשיו דיבר על העולם, זה מה שהוא עשה, איך זה מקביל אלינו שאנחנו צריכים לרצות לחשוב, לדמיין מה שדיברנו עם יעקב, יוסף ודוד, ממש סכן. איך אנחנו, כן, אבל איך אנחנו מגיעים לרצון האמיתי? זאת השאלה. את העולם לא תביאו אותו כרגע. לא, זה אני הבנתי, זה דווקא טוב לשבר. לא רוצה, אני רוצה להגיד לה, סתם מכל מיני חושב שלא, לא, כי גם אני לא הייתי. אני לא ידעתי מתי לא... ביום שישי, לפני שיעור, הבנת כזה עכשיו, ההשתעבדות לבית. כל אחד יש לו את העבודה הזרה שלו. כן, לגמרי. כל אחד, זה לא שאני לא. גם אני, איך בעלי, אני רואה את זה, תסלחו לי, אבל אני רואה את זה בעלי. הוא לא יכול לדבר, הוא לא יכול לעשות שום דבר, אם המפה לא, אם היא זזה קצת, זה מפריע לו, הוא לא מסוגל. אבל זה אמיתי, זה לא שהוא, זה אמיתי, זה משהו, זה סריטה מה... כן, בואי נשאר את זה לבת שלי, לא יכולה, אם זה לא ככה. כאילו, המשפט, אני לא יכול, אם זה לא ככה, אם זה לא ככה, זה העבודה הזאת. אני לא יכולה להתחיל את העבודה. לא הייתם בשבת? להגן עם הבית המסודה, זה העבודה הזאת. באמת? יום, צריך להגיע לקירת ארבע, רבותיי. משהו. טוב, אז תזרו אותי. לא, קצת לקירייה? לא, זה לא יתאר.
יתאפס. זה לא יתאפס, אבל זה בסדר. אם יתאפס, אני מעדיפה, אבל... איזה כיף. הנה, הלבן, הלבן הגיע. אני מצויה. זה היה אירוסי. תודה, תודה. יש באמת שלט, אני לא שולבת לילדים. לא, זה לא רוצה. יום ערב קודם, יום רביעי. לעצור את ההקלטה או שעצרו אותה? אני את הארץ תודה רבה, היה טוב. אבל איפה היא?